They get one clear shot here. It's the function. Yes. Two steps to the child in the first part. Save it, babe. And I praise this. I'm trying. Like you don't want to see me. למען אל הפעם, אל העתיד אופן נוסף ג'אס מדובר, אז אני עזר, אז אני מגיעה קליצור אשתר ואבין, כל שנה וגם איתך אופקוס מרובר זמן עבר זמן מגמר קיץ עורך סבבים עוד שנה אחת מרובר זמן עבר זמן מגמר קיץ עורך סבבים עוד שנה אחת Let's go.